כן, אנחנו בפרק ד'. כן, אני כתבתי את סטאקסנט. לא כתבתי את זה כתוכנת ריגול. כתבתי את זה תוכנה שיודעת לתחזק דאטאבייסים, לפרוק אותם ולטעון אותם מחדש. אבל בגלל שהתוכנה שלי יודעת גם לכתוב את הפלאגים מחדש ולסדר מחדש את הרשימה, אז לקחו את זה מי שראה את הפיצ'ר הזה, עטף אותו בעוד כמה אפשרויות חדירה, והלביש אותו בתוך המחשבים של האיראנים כדי לבדוק מה זה יעשה לצנטריפוגות. אז אם אתה שואל אם אני עובד אצל ביל גייטס או לא, בלי לקבל משכורת, אבל אני עובד אצלו. נולדת בחווה. אה? נולדתי בחוות הניסוי במדינת ישראל. כן, ועוד בעיר הניסויים, חיפה, עיר שבה יש יותר בתי חולים מתחנות משטרה. אתה יודע כמה בתי חולים יש בחיפה? ארבעה? חשבת פעם כמה בתי חולים יש בחיפה? תמיד חשבתי שניים שלושה. תתחיל בשניים, שלושה. רמב"ם, בני ציון, כרמל, הבית חולים האיטלקי, בית חולים אלישע, בית חולים של הצבא. וזה עוד לפני שהלכנו לפרטיים. זה עיר של רופאים, חביבי. עיר של מעבדה. עכשיו לא מזמן אילון מאסק פרסם איזשהו משהו, שהוא כאילו שאל את הסינים על הקורונה. מה הטעות שהם עשו, ואז הם סיפרו לו שהם חיברו הרבה מדי אנשים למכונות הנשמה. אבל זה גילו בחיפה. מי רגע, שהיה... הוא מאמין בנגיפים? הוא כבר דיבר אחרת. אה, לא יודע באיזה הקשר הוא אמר את זה, אבל הוא דיבר על זה, אבל מי שגילה את זה, זה היה יושב ראש, איך קוראים לזה? יושב ראש חדרי המיון? יושב ראש הרפואה דחופה, אני לא יודע איך אומרים את זה באנגלית, אבל זה הבחור שהיה אחראי בחיפה, והוא הראשון שהבין את זה. הוא גם היה, הוא עשה כמה הרצאות אחרי שהתחילה השיקרונה, ובעצם בעזרת ההרצאות שלו רוב הרופאים בישראל די מהר ידעו איך להתמודד עם הסיפור הזה. מה זה מאמין בנגיפים? אני כן מאמין בנגיפים. אתה לא מאמין בנגיפים, אני מאמין בנגיפים. אני אין פשוט מאמין. מיקרוסקופיה בשביל זה, למה אתה מאמין בזה? בגלל שככה הטבע עובד. ואני לא מאמין בתרופות כמו שאני מאמין בנגיפים. אני פשוט מאמין שהמודל העסקי של חברות התרופות הוא נורא פשוט. בן אדם חולה הוא לקוח, בן אדם בריא זה אובדן לקוח, ולכן כל המחלות שיש היום הן מחלות כרוניות, כמו סכרת, כמו כולסטרול, כמו סרטן. כי אם מערכת הרפואה הייתה כל כך נפלאה, אז היה מחלה, היית לוקח תרופה, נגמרה המחלה. לא, זה מחלות מטבוליות. מחלות מטבוליות זה לא עניין של תרופות, זה עניין של שינוי תזונה ואורח חיים. תסביר. תשמע, אנשים שצורכים את מה שהם לא צריכים לצרוך, ולא צורכים את מה שהם כן צריכים לצרוך, אז ברור שיהיו תקלות במטאבוליזם. אתה חושב הוא, ש... הוא, הוא לא יהיה מספיק אירובי, הוא יהיה יותר מדי אנאירובי. יהיה בלאי במיטוכונדריות. אתה חושב שהגוף הוא מנגנון כזה רגיש לאינפוט, שאם אתה תשנה את התזונה, אתה תשנה את הבן אדם? בטח. אני חושב שהבן אדם הוא אחד מהיצורים הכי ורסטיליים מבחינת היכולת שלו להשתמש במזון. אתה מסתכל על כל העולם ואתה אומר, מגוון עצום של חומרי תזונה, וסוגי בישול, שונים ומשונים. אבל שזה בויל דאון למינרלים וויטמינים, זה קטגורי. זה נכון. זה נכון, אתה מסתכל על סויה אל מול אורז, אל מול חיטה, אל מול תירס, אז אתה רואה שפחות או יותר כל העולם צורך את האב מזון הספציפי הזה. אז בארצות הברית, זה בכלל התחיל דרום אמריקה, יותר תירס, העולם האברהמי מזרח תיכון זה יותר לחם,
העולם עוד קצת מזרחה זה יותר אורז, ושם יש להם קצת יותר סויה. אירופה היא קצת יותר על תפוח אדמה, שזה לא בדיוק התחליף, אבל בשר זה בשר. נכון מזרח אסיה הם יותר עולם של דגים ו... ודברים כאלה, ואנחנו באירופה יותר עולם של אוכלי בקר. זה נכון, אבל כשאתה מסתכל על היכולת של הקיבה לעכל כל מיני סוגי מזון, אני רואה את הקיבה את מערכת העיכול, לא את הקיבה, את כל מערכת העיכול, כי היא מערכת מאוד ורסטילית. נכון, אולי לפעמים יהיה קשה לה, אם אתה פתאום תעבור לגור במזרח ותאכל, טוב, היום כבר אין אוכל של מזרח אירופה, מזרח... בוא נדלג רגע על העיכול. אני מדבר על מה שקורה אחרי העיכול. אוקיי? מה שהרקמות צורכות מתוך מה שמסתובב בדם. אתה מדבר על מינרלים, אתה מדבר על אבץ, על דברים כאלה שהם מאוד מאוד בסיסיים. אבל כמו שאני רואה את זה, הגוף האנושי לוקח לפעמים חלקים יותר מורכבים מהמזון שלו. ממש, טוב, אם אנחנו רוצים להיכנס לעולם הזה, אז ההרצאות לא נגמרות. לא נגמרות. יש חיידקים שאם אתה חסר לך אותם במערכת העיכול, אז המערכת העיכול שלך לא יודעת לפענח סוגי מזון מסוימים. ואם אתה תקבל את הרעיון הזה באיזושהי צורה, אתה פתאום כן תוכל לעכל מזונות מסוימים. ויש לך וירוסים שאם הגוף שלך לומד לעכל אותם, אז הוא לא רואה אותם ממטר, אבל אם הוא עוד לא למד לעכל אותם, אז הם יכולים לגרום לתחלואה ולשיעול ולכל מיני דברים כאלה. והגוף אבל הוא מנגנון לומד. מנגנון לומד, on the spot. בגלל זה כל הווירוס הזה שנקרא קורונה זה בלוף, מספיק שכמה אנשים... לא, זה לא נכון. הדבר היחיד בגוף שלומד זה המוח. אין שום מנגנון לימוד אחר בשום מקום, אין זיכרון. פשוט אין זיכרון כתיבה בשום מקום, לא קיים. לא, זה פשוט בטח שלא בבלוטות. זה מעלה לי בדיחה, כאילו שרוב הציבור הוכיח שהמוח לא לומד. עושים להם כל אותו הטריק כמה וכמה פעמים ואנחנו עדיין לא לומדים. שוב אני מתגעגע יש להם בעיה באינפרנציה, הם לא מסוגלים להסיק את המסקנות. הם יזכרו שטות במקום. יש להם זיכרון, אבל אין להם אינפרנציה. זאת אומרת, הם לא מסוגלים להשוות שני פאטרנים ולהוציא מהם מסקנה להגיד זה more of the same. הם לא מסוגלים. מה זה, זה מולד? הם לא מסוגלים, לא לימדו אותם בבית ספר שהם לא מסוגלים. למה הם לא מסוגלים? תראה, אני יודע שאני מילדות מסוגל לבעיה לקרוא מפה טופוגרפית ושרטוטים תלת-ממדיים, תביא מה שאתה רוצה, אני מגיל ילדות, אוקיי? בטח בגיל 8, אולי גם קודם. מה שאתה רוצה, בלי להתאמץ, בלי שיגידו לי, בלי שיסבירו לי. נולד. תשמע, מי שאין לו את זה, אין לו את זה. זהו. אני לימדתי מפות טופוגרפיות. לימדתי ניווט בשיטה הצה"לית, שאני לא רוצה לדבר עליה, כי אני חושב שהיא עדיין מיוחדת. ו... וכן, אתה רואה שיש אנשים שיותר קשה ללמד אותם, ויש אנשים שיותר קל ללמד אותם. אני לא יכול להגיד בצורה חד משמעית, שאם מישהו היה לו איזושהי קומת למידה, או לימדו אותו ללמוד, או שלמישהו יש יותר אינטואיציה, ובגלל זה, אני לא יכול להגיד לך. לא יכול להגיד חד משמעית. אם זה גנטי, מולד, או שבמהלך הילדות משהו גרם לסקרנות שלך להתפתח יותר, פתחו בפניך קרקע יותר מגרה, מלאה ביותר. סקרנות זה דבר אחד, אבל כשבן אדם לא מסוגל להבין תלת מימד, אין מה לעשות. אין לו את זה. אוקיי? או שבן אדם לא מסוגל לספור בלי אצבעות, אין מה לעשות. ככה זה, גמרנו. לא יכול. אז נתנו לזה שמות יפים, דיסגרפיה, דיסקלקוליה. יש דברים שהם לא מסוגלים. כמו שיש אנשים שיש להם דיסלקציה, אותיות מסתובבות להם. לא מסוגלים. אז ככה זה. גמרנו.
עכשיו, מתמטיקה גם כן יש רמות של הפשטה. עוד ועוד ועוד למעלה, יש גאונים. ככה זה, יש רמות שונות. עכשיו, מי שלגמרי למטה, הוא בכלל לא מבין מה זה שכל, כי הוא לא ראה שום דבר מתחתיו, הוא לא יכול לזהות הבדלים. תראה, המילה וירוס, המשמעות שלה בלטינית זה רעל. רעלים יש. חלקם נוצרים בגוף כתוצרי מטאבוליזם, חלקם תוצרים של שחיקה, חלקם נזקים מקור ומקרינה וכו'. במובן הזה המילה וירוס קיים. אבל אין מיקרוסקופיה לווירולוגיה, זה קשקושים, זה שדים ורוחות. והאלה שמאמינים בשדים ורוחות עומדים בתור לקבל זריקות רעל. וחבל על הילדים שלהם שנדפקים בגלל ההורים שלהם. זה הכל מה שזה. אני חושב שהרבה מאוד מהחיסונים זה פשוט מהמודל העסקי של חברות התרופות, שפשוט רוצות למכור תרופות. פשוט רוצות להמציא מחלה מומצאת, שמספיק מפחידה את הקהל, ותגרום לאותה ממשלה לקנות את כל התרופות. ומדינת ישראל היא מדינה שמממנת את הרפואה, זה לא רפואה תחת תחרות חופשית. וכל פעם שיש איזושהי תרופה שרוצים להכניס לסל התרופות, אז עושים איזה הו-הא, כאילו הנה, אם לא יצילו חיי אדם, אם היא לא תיכנס לסל התרופות, וזה, והמדינה פותחת את הכיס ומשלמת לחברת טבע. ואז בא אובמה והחליט שגם הוא רוצה שגם בארצות הברית יממנו חברות תרופות, בואו נעשה אובמה קר, ואז גם בארצות הברית הקופה הציבורית תשלם לחברות התרופות שהתעשרו. ככה אני רואה את זה, חברות התרופות, חברות הרפואה, פשוט חוגגות על הפחד הציבורי ממחלות, מסרטן, מכל מיני שטויות. אגב, סרטן, דבר מאוד פשוט להבין, שסרטן זה שם כולל של כל כך הרבה מחלות ותחלואות, שאין שום סיבה שהמילה הזאת תהיה קיימת ברפואה. אין שום סיבה. יש לך סרטן הדם, וסרטן הזה, וסרטן הזה, וסרטן הזה, וסרטן הזה, ולפעמים המחלות האלה כל כך שונות אחת מהשנייה, מנגנונים שונים, אפילו עולמות בלי שונים. גידול. מה? אם זה בדם, אז אפילו אין לך גידולים שם. כן, זה מין מילת על כזאת שהפחידה את הציבור וקיימת שם ומזעזעת האנשים, ויש לך עמותה למלחמה בסרטן ועמותה לגילוי הסרטן, כי מה זה גילוי מוקדם אם לא בלוף של חברות תרופות? מה זה גילוי מוקדם? הרי אם היה לכם גילוי והיה לכם תרופה, אז בסדר, אבל לא יעזור גילוי מוקדם, כי מה? תמכרו כימותרפיה, תעשו את הבן אדם מסכן, אומלל, תמכרו עוד תרופה, עוד תרופת בלוף, ועוד קשקוש, ועוד שטות, ועוד איזשהו MRI, ועוד איזה CT, ועוד איזה BT. זה פשוט הרמה של חרטה. פשוט חרטה. תראה, אם יש גידול שלוחץ איפשהו, אפשר להוציא אותו. עכשיו, מה שחשוב זה הסניטציה. מסביב לגידול, ושלא יזלוג מתוך הגידול. זאת אומרת, קודם צריך לחנוק את מה שמתחבר אליו, את הצוואר בקבוק, צריך לחנוק אותו עם איזשהו סרט, שלא יצא כלום, נכון, ואז לתלוש את זה. נכון, כי בפנים יש מושבת חיידקים, והגוף עשה פעולה כדי לחנוק את המושבת חיידקים, לא את וככה החיידקים, את הטפילים. זה טפילים רב חיידקים. תאים. נכון, יש רב תאים בפנים, ויש תוצרים של מטאבוליזם אנאורגני בפנים. נכון, והגוף סליחה, עשה את הפעולת נגד, וגידל סביב אותה מושבה, גידל איזשהו בלוק, כדי לחסום את המושבה הזאת, והבלוק הזה לפעמים עובר את הגבול שהגוף יכול לספוג, כי נוצר לחץ על איזשהו איבר. אנאירובי התכוונתי, כן. מטאבוליזם אנאירובי, יש תוצרים של מטאבוליזם אנאירובי, ו... אה, יכול להיות גם זבל אינאורגני שגרם את כל התרעלה מלכתחילה. צריך לחנוק את זה, לסגור את זה, ולחתוך את זה בצורה נקייה, ולהוציא את זה. ולזרוק את זה בחוץ, לקחת את זה למעבדה, לבדוק מה יש שם. עכשיו, אם במהלך זה, החיתוך פתחו את אותו גידול, וחלק מהחיידקים זלגו לסביבה שמסביב, אז מחר יגדל גידול חדש. הלכלוך שהיה בפנים, כן. הלכלוך, כן, יש שני דברים, יש הדרק, את המושבת חיידקים או טפילים,
מסביבה הגוף הם יצא. גם לא טפילים, הם לא טפילים, זה בדיוק העניין. הם נועדו לעכל את התוצרים של המטאבוליזם האנאירובי. כשיש לך מטאבוליזם אנאירובי בשריר, השריר יודע להיפטר מהתוצרים האנאירוביים. רקמה שהיא לא שריר, שייווצר במטאבוליזם האנאירובי, זה בעצם מה שנקרא סרטן. מה שחשוב זה לא הגידול, מה שחשוב זה המטאבוליזם האנאירובי ברקמה שאיננה שריר. אוקיי? וזה קרה כי לא היה מספיק חמצן. עכשיו אתה מוסיף חמצן, ואז הם רואים שלפעמים המצב לא חוזר לקדמותו. נו בטח, אם הריאות מלאות עדיין בזפת, או אם כלי הדם עדיין אטומים, או אם יש כבר תוצרים של המטאבוליזם האנאירובי, כן, אבל המטאבוליזם האנאירובי הוא תוצאה. טוב, אנחנו לא נפתח פה שיעור ברפואה. א', צריך אנחנו... לעשות ניקיון, צריך לעשות root source analysis, לראות מאיפה איפה הדפקט הראשון. אם הדפקט הראשון הוא באף, או בסימפונות, או בריאות, או באיזה חתך, או משהו, לנקות את המקור של הסיבה, לפתוח את כל הדרכי חמצן, כל הדרכי דם, אחרי שהכל נפתח ונפתר ומסודר, אז ברור. אז ברור שצריך לעשות סניטציה ולתת לזה להחלים. קודם אבל כל, מה הם עושים? מה הם עושים? הם הולכים לטפל בעשן שמעל הלהבות, שמעל האש, שמעל הגחלים, שמעל המדורה. כי זה המודל העסקי שלהם. אם הם יטפלו במחלה, הם יפסידו לקוח. זה אפילו לא מחלה. הם צריכים אתה יודע מה? לתחזק את תפיסת העולם של החולה שהוא צריך טיפול. כל עוד הוא זקוק לטיפול, תן ושהבעיה היא לקוח. בו, שהגוף שלו בגד בו. הגוף שלך לא בוגד בך, אין כזה דבר. כל עוד לא ישימו הגבלה על תרופות להורדת חום ועל אנטיביוטיקה, אנחנו נמשיך בחגיגה הזאת. זה שתי הבעיות הכי גדולות של הרפואה. אתה לוקח את המנגנון של חום, שזה אחד המנגנונים של הגוף, ואתה מוריד את החום. זה פסיכי, זה כמו, אני לא יודע, זה כמו להרחיק את צה"ל מהגבול. זה מנגנון יש חיוני פתרון של אחר. הגוף. פתרון שלי, ואנטיביוטיקה, פתרון שלי זה אבץ. הפכו אותה למין תרופת על כזאת, שלא פעם היא הגורמת לתחלואה. אתה מפר את האיזון בגוף, אתה דופק מנגנון אחר, הרופאים חושבים שאפשר לרשום אנטיביוטיקה ככה סתם, יאללה, תחוף לו אנטיביוטיקה, העיקר אבל יאכלו. תשאל אנשים למה בכלל יש לו חום. יש לו חום כי יש לו דלקת. נכון, בלי דלקת אין חום. נכון, תן לחום לעבוד, החום יעשה את העבודה, הורדת את לא, החום, לא, עזרת לא, לדלקת. לא, תמנע את הדלקת. תסגור את בסדר, אבל יש הדלקת. דלקת, הגוף רוצה להיאבק איך אתה סוגר את הדלקת, אתה יודע? זה תלוי איפה הדלקת ולמה היא הופיעה. לא, הדלקת היא תמיד בשביל לסלק חומר מת, דברי. אז צריך לסלק את החומר המת. ואיך מסלקים אותו בלי דלקת? הגוף צריך לעשות את העבודה, אני לא יכול להכניס עם כל היום. אבץ ועם יודיד. תראה, אני יודע שאתה אוהב את הפתרון הזה של אבץ ויודיד. אני נכון, יודע. זה עובד תמיד. זה שזה מערכת, מחזק את המערכת שאתה לא מכיר בקיומה, זה בסדר. לא, אני אגיד לך איזה מערכת זה עובד. יש לך בתוך התאים ליזוזום, ויש לך פה בחזה, יש לך בלוטת תימוס שמחמשת את תאי דם לבנים, שאין להם זיכרון, כי לתאי דם אין זיכרון, ולעצמות אין זיכרון, ולבלוטות אין זיכרון, כן, אוקיי? אבל, נכון, אבל הבלוטה הזאת, למה היא מזניקה פתאום את התאי דם הלבנים? למה היא מאיצה את הזה? היא יודעת שיש בעיה. מאיפה היא כי, יודעת כי, שיש בעיה? כי תראה, כי איפה יכול להיות שיש לכלוך בדם, יכול להיות שיש חלבונים של דלקת שמתחילה כבר דלקת, שהיא מרגישה שיש דלקת, מי זה מרגישה? הבלוטה של הטימוס טוב, היא חלק ממערכת טוב, הדם, יפה. אבל זה לא זיכרון, זה ריאקציה. בסדר, אבל בסדר, יש לך מנגנון חישה? יש לך יש לך מערכת מנגנון מלאכותית? חישה בלי זיכרון, אתה לא יכול ללמד אותו כלום. בסדר, יש לך מנגנון חישה שלצורך הדוגמה חשה שיש אי בלנס. אז אם את שולחת חיילים, עם המנגנון חישה שלך,